שלום לכולם. שלום חברים יקרים, מה שלומכם, אהובים. היום אנחנו נדבר על גורל, מה זה גורל ואיך בכלל להתייחס אליו, כי זה משהו שמאוד מאוד הציק לי בכל, בכל התהליך שלי להבין את עצמי בעולם, כי אתה חושב ומניח ונולד לתרבות שאומרים לך, הכל כתוב מראש, בראש השנה תיכתב בספר החיים הטובים, שאני לא מזלזלת. זה בסדר אם אתם מאמינים בגישה וברעיון וברע... הדת שאתם נכתבים והכול כתוב לכם מה יהיה ומה יקרה. אני לא רואה את זה ככה. גם אני, אני לא. אני חושבת שבגלל שאין מימד זמן, הכל מתקיים בעת ובעונה אחת, כאן ועכשיו, בהוויה, לא היה. זאת אומרת, אנחנו לא חיים את העבר ולא חיים את העתיד. אבל... ולכן כל מה שקיים זה רק הרגע הזה. אז הכל נכתב באופן ספונטני, בהחלטה ספונטנית. ברגע הזה. אבל הקטע הוא זה שאנחנו בכלל לא מבינים מה זה המושג, זה גורל. וגם מבינים מה זה הרגע. הגורל זה... שלי הוא לסבול, הגורל שלי הוא להיות כן, עני. אולי אה, זה הגורל שלי להישאר אבק, אולי זה הגורל שלי לסבול בנישואים, אולי זה הגורל שלי להיות כזה או אחר. אה, הגורל, גורל אני חושבת שזה אה, מה שאתה בעצם לוקח על עצמך לא באופן מודע. כי אתה הרי מזמן את החיים ואת המציאות בצורה מדויקת, אחד לאחד, כל מילה וכל מה שנאמר, אנחנו מגלמים פה תפקיד וגם מביימים אותו ועושים את המשחק ופשוט כן, מזמנ... מקיימים את, את הכל. אבל אתה מזמן לעצמך גם דברים שאתה לא יודע, כי 95% מהאישיות שלנו היא לא מודעת, נכון. אז יש אנשים שסובלים בחיים <laughs> שלהם ולא שואלים, לא עוצרים שנייה לומר, לשאול. למה אני סובל? למה יש לי זוגיות מחורבנת? למה אני עני? למה יש לי קשיים חברתיים, למשל? כי רוב האנשים, כשהם סובלים, אז הם שמים פלסטרים על הפצעים. במקום לרפא את הפצע, אז אתה שם פלסטר. אז בדרך כלל הפלסטרים זה בריחה, אתה בורח מהדבר. בבריחה, לברוח מהבעיה או מהפחד, זה אומר בעצם כל דבר, זה אומר לברוח להיות יותר בחוץ עם חברים, או לברוח יותר לעשות אשת איש, איש הברזל ומלכת המדבר, ולעשות מלא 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 דברים, וזה בסדר לעשות, זה החיים עצמם, בפאן, בכיף, בהפינס אנד ג'וי, אבל ברגע שזה בעצם בא לחפות או לתפוס מקום אחר בהנאה הפנימית, שזה בא למלא אותנו, רק כדי שלא נסכים להתבונן על הדבר הזה, על מה שמפריע לנו, אז אנחנו מתחילים להיכנס ללופ, והלופ הזה גם יכול לקחת שנים, ולפעמים גם אפילו, לדעתי, לא להיפטר בגלגול הזה, אלא לסחוב אפילו איתך את השיעור לגלגול אחר, כי לא הבנת את המהות, לא הבנת, זה קצת מוזר לומר, אבל ההתפתחות לא הייתה שלמה. מה אחרי. זה, את מתארת את התוצר <coughs> הסופי. בן אדם נכנס למכונת תפיסה, בחיים שלו, בזוגיות, כל החיים הם כאילו כמו סוג של לופ לא כזה. זה לא רק בזוגיות. לא, אני אומר, בחיים. אני בכלל. אז מה קורה לו? אז הוא בתוך... מרוץ, הוא לא יודע שהוא בתוך מרוץ, ואז הוא נזכר פתאום ברגע אחד שקורה לו איזה משהו בדרך כלל, איזה משהו קריטי, משהו טראומטי, ותמיד קורה משהו, שסוג של מנער אותו ואומר לו, רגע, רגע, תסתכל שנייה, כי הגורל שלך שאתה מכוון אליו, כי אתה באוטומט, לא רלוונטי. אז... wake up, מה שנקרא, mother fucker, <laughs> הנה, החיים פה, רק תשים לב מה קורה. אבל בדרך כלל אנחנו לא רוצים לשמוע על זה, כי זה לא נעים לנו. אז אנחנו הולכים לכיוון ה... להדחיק, לא לשמוע או לא לדבר את האמת שלנו, ואז אנחנו נכנסים למצב שאנחנו אומרים, כן הגורל כתוב מראש, אבל מה זה גורל בכלל? מה זה ההגדרה הזו? זה רק בסך הכל מילה. שאומרת, יש לי טיימלנד אחד שאומר, זה המסלול שלי וככה אני צריך להיות. מי אמר? אני חושבת שהגורל שלנו זה בעצם כל הפוטנציאלים שלנו. גורל בעצם זה כל מה שאי פעם אתה יכול לכוון אליך. זה בעצם סוג של חומר שחור. ככה אני רואה את זה, ככה אני מקבלת את זה בצורה כזו, שזה סוג של חומר שחור, ובשביל אה, שהגורל הזה יפעל, או בשביל שה, שהדבר הזה יקרה, אנחנו צריכים בעצם... להעיר סוג של להבה או אור בתוך החדר השחור שאנחנו נמצאים, להתבונן על הדבר הזה ולבחור מתוך הדבר השחור הזה מה אנחנו לוקחים לעצמנו. שום דבר לא קיים בעצם בצורה כזו שהכל כתוב לכם מראש, כי הכל מתקיים כאן ועכשיו בעת ובעונה אחת, אז גם זה לא הגיוני אם אין מימד זמן, שמשהו כתוב מראש אם אין מימד זמן. לכן ההנחה הזאת היא בכלל, בבסיסה, היא שגויה מבחינת ההסתכלות עליה. זאת אומרת עליה. שאת יכולה לקבל החלטה עכשיו לקום וללכת, יכולה לקבל החלטה להתגרש, להישאר, לסבול, לא לסבול, זה הכל תלוי במה אנחנו בוחרים. במה אתה מעניק לו לא משמעות. משמעות. זהו, זה רק זה, זה רק מה אתה מעניק לו משמעות, ואם אתה לוקח את הרעיון או לא, באיזה רעיון חדש אתה יכול להכניס למערכת. ואני לא אומרת ש... אין דברים רעים בחיים, ואתה יכול לתכנת את כל החיים שלך, כי אמרנו, 95% מהאישיות שלנו נמצא בתת-מודע, אבל ברגעים של קושי, של פחד, של אימה, של מקום לא טוב, זה מדריכי הכאב שבאים להגיד, בואו, תעצרו, כן, נכון. ותסתכלו על זה, ותגידו I... לי, מה אתם מרגישים לגבי הדבר הזה? ולמה אתם מרגישים את זה? אני חושב שרוב הסבל שלנו בחיים מגיע מבושה. מגיע ממצב שאנחנו מתביישים מאוד, בעיקר ממה שקרה לנו בילדות, ומתביישים במי שאנחנו, אז אנחנו יוצרים איזשהו גורל מסוים שמוכתב מהבושה שלנו, בין אם זה בושה של מה שקורה אצלנו בבית, במי שאנחנו מחזיקים בפנים, האישיות הסודית, בין אם זה כל הקטע של, אתם יודעים, להחצין באמת את מה שאנחנו חושבים בתוך הראש שלנו. או את התוכניות שלנו, או את הפנטזיות שלנו, זה לא משנה כל כך מה זה, ואז אנחנו מונעים מבושה, שבושה זה אחד הרגשות הכי נמוכים שיש לבני אדם, ואז אנחנו יוצרים סיטואציה שהיא מקבילה, שהיא תואמת יותר נכון, את הבושה הזו, ואז החיים שלנו הם מונחי בושה ופחד שתתגלה הבושה הזו. עד שקורה איזה משהו שחושף טיפה את הבושה הזו, או שאנחנו מכירים בה, שדי מוצצת מאיתנו את ה... נקרא לזה את האסנס הזה, שגורם לנו לשנות הגורל, לשנות טיימליין. אז זה... איך אתה משנה גורל באופן, מה שנקרא, מודע? איך אתה נכנס לתוך הכוח שאתה אומר, אוקיי, אם שום דבר בעצם לא מתקיים, אם אני מתקיים במיליוני, בטריליוני וורסיות של עצמי, איך אני בעצם נכנס לוורסיה הכי גבוהה של עצמי? איך אני בעצם... הולך לשם, הנתיב הזה. אז יש כמה יש. כמה דברים, ואנחנו כל הזמן מדברים על זה פה ואומרים, mm -hmm. אבל אחד הדברים שאני חושבת שיעזרו לי להיכנס לכוח הזה, בלי, בלי לדעת מה עשיתי אז, היה להיכנס לכוח של אותנטיות. ואותנטיות בעצם זה שווה ערך לה... בהוויה, כשאתם אותנטיים, אתם מרגישים אתם עצמכם. הזמן עובר נורא מהר, אתם חווים את עצמכם כאילו אין מימד זמן, אתם מאושרים, אתם מרגישים במקום שלכם, אתם מרגישים בטוחים ואמיצים, אתם מרגישים ששום דבר לא יכול לשבור את האנרגיה הזאת. זו בדיוק האנרגיה של אותנטיות. כשאדם נכנס לאותנ... לאותנטיות שלו ולמה שהוא, מה שנקרא, uh, באסנס שלו, הפנימי, מה שהוא היה רוצה להציג. בחוויה הזאת, כי גם החוויה שהוא מציג, כן. האותנטיות הזו, היא רק הצגה, היא רק הדמיה. זה לא גם לא אדם, הוא. לא זה לא לא גם לא אדם עצמו. למה בן אדם לא אותנטי? כי הוא אדם, מתבייש. בושה. אדם לא אותנטי, כי הוא לא... אחד, הוא לא, הוא, לא, הוא לא יודע והוא לא חשוף לאישיות הפנימית שנמצאת בתוכו, ובעצם לשיעור שהוא בחר לעבור פה, כי אם אתה היית אומר, אוקיי, אני בחרתי בדבר הקשה הזה, היית מקבל את זה, כי אתה לוקח אחריות, נכון? אז רוב האנשים לא שם לקחת אחריות על הגורל שלהם, רוב האנשים נותנים את האחריות לגורל, למשהו חיצוני להם, לאלוהים, למישהו אחר, שבגלל ההורים שלי או בגלל מה שקרה לי, אף אחד לא באמת לוקח אחריות על הגורל ואומר, רגע, רגע, האם אני בעצם קובע את גורלי ואני מה שנקרא הבימאי, התסריטאי והשחקן פה, אז... איך אני בעצם יכול להמשיך להאשים אנשים אחרים ולא לקחת אחריות? אני, אבל אנשים לא מבינים כל כך איפה הם נמצאים בכלל. הם, הם די ב, ברוטינה היומית שלהם, שלא מאפשרת להם בכלל לחשוב על מה זה גורל. הם נכון. הם בתוך רוטינה. שדי מצמצמת להם בכלל את הראייה. זה המבחן, לא זה נמצא. המבחן, זה המבחן. הוא לא נמצא, אבל במצב שהוא אומר, הכוח קיים בחוץ ואני בפנים, רק בעשר, הוא לא מבין בכלל מה זה. <laughs> אבל מה הקטע? אנחנו לובשים איזושהי מסכה כזו, מה כן שממסך עוזר שממסכת אותנו. את זה? מה, מה כן ממש ממש עזר לי? בוא נגיד מה אנחנו את... עשינו. אז אני אומרת, <laughs> מה שכן עזר לי להבין יותר טוב את המסכה, בעיקר היה שנייה לנתק את עצמי מהעולם ולשאול את עצמי שאלות בהתחלה פשוטות, באמת פשוטות. זה יותר מזה, אבל בהתחלה. זה כמו להיות ברמה של שידור חי באמצע החיים, ולשאול את עצמך, רגע, שנייה אחת, למה אני פה עכשיו? זה נקרא מטה-קוגניציה, הארדקור, מה שנקרא, כי כשאתה עושה את זה, אתה כאילו... שנייה אחת בלייב, אתה אומר, רגע, שנייה, הייתי פה כבר בסיטואציה הזו, רבתי כבר בזוגיות שלי, עשיתי כבר את זה, אני בעבודה עם אותם הלקוחות כל הזמן, אני כל הזמן מקבל משברים פיננסיים, למה זה קורה לי כל הזמן? זה שלב שאתה אומר, רגע, זה היכולת שלנו. אבל למה אתה שואל, שלנו. אתה לא יכול לשאול סתם ככה אם אתה לחוץ ביום העבודה שלך, אתה שואל כשקורה לך משבר. אתה שואל, זה לא דו רע לך. לא, לאו דווקא, זה לא נכון. אני חושבת שרוב האנשים מסכימים לא שאלתי... לשאול רק אחרי שהם חווים קושי. שנייה, שנייה. לא, אבל יש, יש משהו מקדים שקורה לנו, שאנחנו נכון, בשגרה שלנו, נכון. ואז נכון. פתאום אנחנו שואלים שאלות, אנחנו מתחילים להשתעמם, למה? נכון. כי רף הרגש, ההרגשה היומית שלנו, כבר אנחנו יודעים לצפות את הכל מראש. וזה השלב שבן אדם משתעמם. עכשיו, יש שתי אופציות לכאן. או שבן אדם עושה שינוי, הוא עושה קורסים של התפתחות, או ייעוץ, ספרים, או קורס ספרים, שזה התחלה, זה בסדר, זה לא רגשי אמנם, זה יותר מנטלי, ויש כיוון שני, שבו אתה מוסיף לעצמך כל מיני סיפוקים חיצוניים, וזה אף פעם לא עוזר, הדבר הזה. עד עד עוד הפנוע, עוד, עוד זה עד שאתה הורס את עצמך. הנתיב הראשון הוא מה שנקרא, זה אגב, זה, זה בסדר גמור, שני הנתיבים הם בסדר. ושני הנתבים הם בעצם גורל שונה, רק שהנתיב הראשון של ללכת לכיוון של לשאול שאלות ולהתפתח, זה בעצם מה שיכול לשנות לגמרי או לפתוח את הגורל, וזה בחירה נשמתית נקרא לזה, שהיא לא תואמת את מה שהיה עד עכשיו. ולהיות במסלול הזה זה גם להיות לדבוק בכמה שיותר אותנטיות. ואותנטיות זה תדר מאוד מאוד חזק. שלנו בתור בני אדם, שהוא מונע או משחרר הרבה גופי כאב מתוך הגוף, כי כשאתה אותנטי, אתה לא עם חסמים. אתה עצמך, אין עליך שכבות. אתה לא מתבייש. אין עליך גם שכבות, אין עליך מניפולציות, ואפשר גם כאילו למדוד את זה, מדדו את זה. ורואים שאנשים שמגיעים לאותנטיות ביום-יום שלהם, רמות האטום בגוף שלהם הרבה יותר מהירות, מה שנקרא. הכל זז הרבה יותר מהר, זה בדרך כלל גם אנשים יותר רזים, כי אין צורך בעצם להכניס מבחוץ אוכל פנימה כדי להתמלא באנרגיה. אני, אני מקבלת אנרגיה מעצמי, מה שנקרא, מהבריאה, ואז אין לי צורך בעצם להכניס עוד אוכל, עוד אלמנטים חיצוניים שמלוו אותי. בגלל זה אנחנו רזים. בגלל זה אנחנו רזים. עכשיו אני נגיד אני... אנחנו 17 שעות בצום כבר. כן. מאתמול בשבע וחצי, שמונה בערב. זה לב. עכשיו איזה... אנחנו... ואין לי רעב זה עכשיו. זה ימים, זה בא כאן, כאן וכאן, אבל צום משאיר אותך בעצם במקום של קבלה, והאנושות הולכת לכיוון של אנושות יותר רזה, כי המודעות עולה, המודעות עולה לגבי גם מה אנחנו אוכלים ומה אנחנו מכניסים לגוף. אז לאט-לאט uh, אני מאמינה שהאנושות תהפוך להיות יותר רזה ויותר קלה. פרקטית, פרקטית. תראו, יש שגרה יומית שאנחנו מתמידים בה, שתמיד אמרנו את זה כאן בערוץ, זה כבר נדוש לומר את זה, אבל... הגענו לשגרה הזו, שהיא בגדול אומרת, קומו בבוקר, תעשו מדיטציה. דבר ראשון, תאפסו את המוח. אחר כך, במשך היום, תעשו מטה קוגניציה. כאילו, תבחנו את עצמכם כל הזמן בלייב לגבי מה שקורה לכם במציאות, בעיקר לגבי אנשים והמערכות יחסים שיש לכם איתם. כשאתם חווים איזשהו טריגר... ביחסים שלכם עם אנשים, בין אם זה בזוגיות, בין אם זה עם משפחות, בין אם זה עם קולגות בעבודה, שכנים, וואטאבר פשוט תשאלו למה. כשבן אדם שואל למה הוא כבר מגביר את הערנות שלו. אני אגב, יש לי מנטרה כזו שאני עושה בזמן האחרון, זה אני שואל את עצמי, האם אני נמצא בחלום? כל הזמן אני שואל, ואז זה מגביר מודעות, אתה כאילו נמצא בלייב. תוך כדי, גם בריבים שיש לנו לצורך העניין, אז אני שואל את עצמי, האם הוא נמצא בתוך חלום, ולמה אני מקבל את הפידבק הזה במציאות? כי חלום לא זוכרים. אני יכול להוסיף לזה גם עניין שאתה מאבחן את עצמך ברגע, מה אתה שומע, מה אתה רואה, מה אתה תואם בפה, זה מחזיר את האדם לרגע הנוכחי כן. מאוד מהר. אמרתי קודם, אבל קטעת אותי, רוני ספיר. מה את אומרת? ש... כשאדם נכנס לאותנטיות, אז אין לו צורך בעצם לאכול, ורמות התדר הן הרבה יותר חזקות. ולפעמים הסוד הגדול הוא באמת להשתדל להיות הכי הכי אותנטי. אבל אז אנשים איך? אומרים, אבל איך... איך, איך הוא... הוא נהיה אותנטי? מה, מה זה אותנטי בכלל? איך אני הופך להיות אותנטי? בכלל אני בכלל לא מכיר את עצמי בשביל לדעת מה זה אותנטי. עכשיו אני אגיד, זה קצת מסט-אפ, אבל תנסו להבין אותי. יש את האותנטיות האותנ... של ההצגה של מה שאנחנו מציגים פה בתור ישות, אני בתור נור, אותנטית עכשיו איתכם, מדברת במאה אחוז, אותנטיות שאני יכולה, כמה שאפשר. ויש רובד אחר גבוה שאין נור, אין באמת אגו, זה משחק של דמות מסוימת, אין באמת נור, כי אני ואתם, זה אותו דבר, אני גם הקיר הזה והמצלמה הזאת והכל הזה, רמות פרוג'קשן והשתקפות של אור, המדע מוכיח את זה. ואם הכל הוא בעצם נושם והכל הוא אחד, הכל הוא ברמת מודעות ותודעה. ככל שאנחנו הופכים להיות מודעים יותר, אנחנו הופכים להיות אותנטיים, אנחנו הופכים להיות אסוס, הופכים להיות משהו שהוא בעצם אין לו הגדרה. ככל שאנחנו עולים למעלה ואז האגו נשחק. אני אגיד, אותנטי, מה? זה אומר לשאול שאלה אחת. מה יש בי, או במערכות יחסים שיש לי בזוגיות, שאני לא רוצה שידעו עליי? כשאני בעצם מסתיר משהו, אני לא רוצה שידעו את זה, אז זה אומר שאני לא אותנטי. כשידעו את זה, זה אומר שאני אותנטי. זהו, גם, זה פשוט. וגם עוד משהו, מתי אני, מתי אני מרגישה או מרגיש הכי הכי טוב, שמח שהזמן עובר לי, ומתי אני, ברגע שאני משוחרר ואני מרגיש חופשי, להגיד את מי שאני, עם איזה חברה, עם איזה אנשים, יכול להיות גם שלא בכלל, זאת אומרת, יכול להיות שאנשים נחסמו כל כך לאותנטיות שלהם. שהם אפילו לא, לא מגיעים לרמות רגע שטוב להם, הם מחייכים, לא והם הם בפאנצ'ה, הם לא יודעים, כי הם כיף לוקחים כיף להם. את רעיונות הסביבה, ועושים copy-paste לאישיות. רגע, זאת אומרת, רגע, כל האישיויות של העולם הזה בנויות, אתה רוצה להגיד משהו? הזה, בנויות, לא, אני אמשיך אם אתה לא... כל האישיות של העולם הזה בנויות באיזשהו מקום קופי-פייסט. כולנו לוקחים את אותם רעיונות, כולם עורכי דין, כולם רופאים, כולם נוסעים על אותו, אותו אוטו, כולם אוכלים את אותו אוכל. אנחנו מאוד מאוד מעתיקים, אנחנו אישויות ישו, שלומדות וסופקות, שזה בסדר גמור, אנחנו מחכים ולומדים על ידי זה. אבל כשזה נוגע לאישיות שבאה לממש את עצמה, את הרעיון שלה פה, יכול להיות שיש מישהי שוואלה מרגישה חזק בלב, שהיא נועדה לבשל, רוצה להקים. חברת הסעדה, קטרינג, לא משנה מה, mm -hmm. היא מרגישה שהיא רוצה לבשל, זה בוער בה. למה? כי כל פעם שהיא מבשלת, היא שרה, וטוב לה, והזמן עובר מהר, ומחמיאים לה, והיא עושה מזה גם כסף על הדרך, אז נורא טוב לה. מצד שני, היא מסתכלת על המציאות ואומרת, איך אני אוכל עכשיו לעזוב עבודה בעירייה, עבודה קבועה? יש לי קביעות, אני מביאה משכורת, אני עובדת את העבודה שלי. איך אני עכשיו יכולה לפרק, שזה מה שאנחנו עשינו, פירקנו את כל המטריקס, את כל הדברים שהגורל הסביבתי נתן לנו. <תק> ואז אתה אומר, אוקיי, אם אני בעצם אה, קובע את גורלי ואין דבר כזה גורל, אז אני אתחיל לפרק ולסמוך. זה המון המון לסמוך, אני חייבת לומר, <תק> שזה המון לסמוך בתהליך על זה. שזה יעבוד, עצמך. ואין דרך אחרת, אין תוכנית בשט, יש רק תוכנית א', היא הולכת לעבוד, וזה לסמוך על עצמך המון ולהיות אמיץ. אם אתם לא יודעים מה זה אותנטי, אז תנסו להיכנס לסוג של, לא יודע מה, דמיון, או איזשהו חלום של מקום שאתם הרגשתם או מרגישים בו מאוד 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 בטוח. אני למשל, אתן לכם דוגמה, שאלתי את עצמי איפה הרגשתי בטוח, כי כל החיים שלי הרגשתי לא בטוח. לא בעבודה, לא בבית, לא עם חברים, כי לא הייתי מי שאני. רק עם נור. רק לא עם נור, כן, אבל גם, לא, לא תמיד לא, איתך לא, הייתי לא, בטוח, חוק, מה שנקרא. ואצלי <חוק> השלבים, המצבים שהרגשתי הכי בטוח, <חוק> זה שהייתי בחדר כושר, וגם אחרי האימון, מה שנקרא, כי אלה מצבים, או שהייתי מתאמן נגיד שהייתי ילד ב... בים, שהייתי בים, אגב, זה היה עושה לי ממש סדר. למה? כי אלה סיטואציות שהרגשתי שאני בשליטה. אז היום, למשל, אם אני רוצה להיכנס לויזואליזציה של מקום שבו אני במקום בטוח, מה שנקרא safe haven באנגלית, זה בדיוק הסיטואציות האלו, כי אני מרגיש שאני בשליטה, וזה בסדר גם לדמות לעצמך את זה בתוך הראש. ומתוך המקום הזה, כשאתה מרגיש בטוח, כשאין הרבה סכנות, ושאין הרבה אנשים, ושאין שום דבר, יכול להיות שזה יהיה אפילו, אה, לא יודע מה, אמצע היער, או אפילו הסלון שלכם, זה לא כל כך משנה. או אפילו הלול שלכם, שהייתם תינוק, תינוקות. אז... כשאתם נמצאים במקום הזה, אז כל החסמים משתחררים, אתם עם עצמכם, ואתם מרגישים מאוד מאוד בטוחים. ומפה אתם יכולים, מה שנקרא, להוציא החוצה את האותנטיות אז שלכם. אז מה אתה ממליץ להם? שיחפשו את המקום הבטוח, דבר נכון? דבר ראשון, כן, מאוד, מאוד. אז מאוד. להיכנס למדיטציה ולנסות לדמיין לא את המקום. לאו דווקא מדיטציה, לאו דווקא. זה לא מדיטציה, זה פשוט לעצום עיניים רגע, לשמוע לא מוזיקה דווקא. ולשאול את עצמך ברילקסיישן, מתי הפעם האחרונה... שהרגשת במקום הכי בטוח והמקום הכי נוח זה, לך. זה, זה יכול להיות אפילו ללכת לשם פיזית, אתם מבינים? ללכת פיזית למקום שבו אתם מרגישים ממש בטוח. אני למשל בחדר כושר, ואחרי, יש לי, יש לי משהו שמתעורר אצלי. זה משהו שהוא ממש קיים אצלי מאז מי... שהייתי ילד, וגם כשאני לך... בים. כי בגלל שאתה התחזקת דרך כושר, כי היית ילד מאוד רזה וצנום, וזה מה שגרם והפך אותך להיות יותר חזק, נכון. אז זה גורם לך במוח נכון, לעשות נכון, את נכון. הקונקשן בין החדר כושר לבין העוצמה והקליטה. אבל משם, משם אני, יש לי הרבה רעיונות, יש לי הרבה... אני יכול להיות מי שאני, מה שנקרא. אני, לפעמים, אני גם לא מדבר עם אף אחד בחדר כושר, אני, או שאחרי, או שאני כאילו לבד עם עצמי. כשאני לבד עם עצמי, אני יכול להיות קצת מעבר למה שאני נמצא עם, בסביבה של אנשים אחרים. וזה מוציא משהו אחר מאיתנו. ואם כל שבריר של שנייה במציאות משתנה בהתאם לאיך שאנחנו מרגישים ואיך שאנחנו חושבים ואיך שאנחנו פועלים, אז פה אני משנה את הגורל. אני יכול להסיק לגמרי את מה שאני אה, עד עכשיו הכתבתי. ארמה, איתי... אוקיי. כן. אני הייתי ממליצה, מה שאני, לי קורה, המקום הבטוח הוא לא ממש פה, בעולם הזה. אני לא הרגשתי אף פעם, אני חושבת, בטוח מאוד, חוץ מ... לא יודעת, כשהייתי ילדה, ואני חושבת שכשאתה ילד זה מאוד שונה מאשר כשאתה אה, מבוגר. ואחד הדברים שלי מאוד עוזרים זה להיכנס לסוג של מדיטציה כזו, ובמדיטציה יש לי מקום, לא בעולם הזה, יש לי מקום ספציפי שאני עולה אליו בזמן מדיטציה, ואני מנטרלת את עצמי שם, כי רק שם אני מוצאת מנוחה. אה, אז זה מאוד תלוי איך אתם עובדים, איך הראש שלכם עובד. גורל יכול להשתנות גם על ידי כך שאתם משנים את הסביבה? במיוחד גורל זוגי יכול להשתנות כשאתם הופכים לגמרי את כל החיים שלכם, כולל להיפטר מאנשים שאתם לא צריכים אותם בחיים שלכם, אפילו קצת משפחה, עבודה, דירה, מיקום, לוקיישן, הכל, להפוך את הכל, בעצם מנקה את כל האנרגיות הישנות האלה שכבר לא משרתות אתכם, כי כל פעם שאתם רואים איזה משהו שמזכיר לכם את מי שאתם הייתם לפני כן ואתם מבינים שהוא כבר לא משרת אתכם, זה בעצם... מחזיר אתכם אחורה. זה מגיע לרמה אפילו שאנחנו, אני אהבתי את כל הבגדים שלי שהיו של פעם, כן. רק כדי לא, שהמוח או האישיות לא תעשה קונקשן בין האישיות הישנה לבין מי שאני היום, כדי לא לחזור אחורה. וזה יכול להיות בריחות, במראות, במפגשים חברתיים, כל מה שלוקח אתכם בעצם לגורל, שפעם חשבתם שהולך להתקיים, תעשו cut, יש לכם שליטה על המציאות, אתם יוצרים את זה, ופשוט תיצרו משהו אחר. בצורה של כפייה. אממה, מה שרציתי לומר זה שיש לנו סיטואציות שאנחנו חושבים שאנחנו רוצים גורל מסוים, נכון. אבל המטרה שלשמה הגענו לכוכב הזה, אם יש בכלל מטרה כזו, כן, היא שונה לגמרי, ואז המטרה הזו של הגורל שאנחנו חושבים שצריך להיות הוא, היא מאוד אגואית. <אח> היא מאוד יצרית. כי זה לא מה שאנחנו צריכים, זה מה שאנחנו רוצים. בדיוק. ואז אה, יש לנו פער, אנחנו מנסים באופן מנטלי יותר, או פיזי, לכפות את המציאות. האגו מנסה מקצוע... לספר סיפור אני אחר. בזה, בדיוק, כן. אני מקצוען בזה, בדיוק, אני מקצוען בזה. כה... כולל עד היום, יש לי כל מיני דברים. כולנו. למשל, החלטתי שאני לומד מוזיקה, אבל ממש רכשתי קורס, התלהבתי וזה, נכנסתי, ואז מה קרה? גיליתי שאני בכלל לא רוצה את זה. למה? כי לעשות ביטס אנד בייטס במוזיקה, זה לא עניין אותי בכלל. אני לא עבודת נמלים, לא בא לי על זה. אז רציתי משהו אחד, אמרתי, אני יכול להיות די-ג'יי, סתם. היה לי פנטזיה כזו בראש. אבל זה לא, זה לא באמת זה, ואז באיזה שלב, מה קורה? זה, אתה מתחיל וזה מתפרק לך. אז מה קורה? יש לך איזושהי מטרה אחרת, שאתה יודע, שאתם יודעים אותה. והמטרה הזו היא יותר לבבית, היא יותר אותנטית, היא יותר מגיעה מהלב. ואנחנו על הדרך, במסע הזה, מגלים את הגורל שלנו על ידי כך שאנחנו יותר קשובים לעצמנו. זה קשה. עד היום אני, מה שנקרא, מתרגל את זה. לנור למשל היה יותר קל. לי לא היה יותר קל. לא, מה זה יותר קל? את אישה, זה קצת שונה אצלך, מה, אבל... מהבחינה הזאת, אבל אני, כשהייתי צריכה לדמיין גורל של מה שאנחנו עושים היום, זה היה, סליחה על המילה, פאקינג קשה, כי הייתי לבד, זה היה נראה דמיוני כן. ולא הגיוני בשום צורה שהיא בעולם, שרוני... יעשה איתי סרטים, או יעזוב את ההייטק, או שאנחנו נעשה את זה. הקונפליקט, הקונפליקט. ואז הוא... המציאות אומרת לך, את בטוחה שזה חלום? אין מצב, תקשיבי, את מגמגמת, הוא בכלל בהייטק. איך עבודה, ילדים, אין לכם פה הון של כסף שאתם יכולים להישען פה על מישהו, את לא יכולה לעשות את זה. הקונפליקט הכי גדול שלנו... <laughs> גם שלנו באופן אישי, או של בני אדם, זה שאנחנו לפעמים נקלעים לתוך סיטואציה הישרדותית ביום-יום שמכריעה את הגורל שלנו. נכון. מה לעשות, גם אנחנו לפעמים, עד היום, יש לנו קטעים שאנחנו לא אמיתיים עם עצמנו, לא בכוונה, זה קורה באופן לא מודע, ואז אנחנו מגלים אחרי שקורה משהו... מזקקים, כן, לאט-לאט. אז לאט-לאט. אבל למשל... אנחנו השתפרנו, זאת אומרת, אם פעם היינו הולכים על פרויקט... שהוא לא בדיוק שלנו, אבל עושים אותו כי צריך, כי צריך להביא כסף, ו... אז היינו מתחילים, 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 אבל כן. זה לא היה בפנים יושב טוב, והיום אנחנו יודעים להגיד כן, לא, בצורה לדוגמה, אות... אותנטית יותר. לדוגמה, אבל... עשינו ייעוץ עסקי, שאמרו לנו, תכשירו יועצים תחתיכם, נכון. ותתחילו, מה שנקרא, לשכפל את עצמכם. לשכפל את המערכת, כי זה שיטה. ואני רציתי, נועה לא רצתה. <laughs> אצלי זה היה יותר יצרי, בקטע של יעדים, ומוטיבציה, ומנטליות, והישגיות, אבל... בפועל גילינו שזה לא מה שאנחנו באמת רוצים. אני לא רוצה לנהל עכשיו, אני לא רוצה לשכפל עכשיו אנשים, אני באמת לא, לא רציתי, אבל שבד לא אמרתי לא או... לעצמי את האמת, שנייה, לא אמרתי לא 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 מר, לא לעצמי את האמת. והאמת היא, לפעמים מתגלה, כשאתה עושה דברים בפועל, ואז אתה אומר, רגע, שנייה, אני בכלל לא רוצה. וזה היה לנו מאוד קשה, כי זה יצר קונפליקטים בינינו. כי רוני רצה כיוון אחד, ואני אמרתי, כן. לא רואה את זה עובד. אני לא רואה איך מישהו מצליח בכלל להיכנס לנעליים של עוצמה כזאת, שאנחנו יושבים מול זוגות, ואנחנו מצליחים לשקף להם את כל האמת, כן. או, וגם שניים מול אחד, זה כאילו... עכשיו, מה זה עושה? מצד אחד אתה מנסה, אבל אין לך קונפליקט. אתה בדיסוננס. ואז אתה מתלבט, אתה אומר, רגע, שנייה, אני... אני צריך לעשות, כי זה מה שכולם עושים. אבל זה לא בסדר, ואני הרגשתי עם עצמי המון המון קונפליקטים גם מול נור, זה היה לנו קשה. נכון, כי... עד שבאיזשהו שלב מה קורה, אתה מבין שהגורל, כביכול, ציר הזמן הזה, לא מתאים לך. אז אתה משנה אותו, וכשאתה משנה אתה אותו, אתה... אתה מפסיק ואתה... להתנגד. וואו, מה זה הקלה? הקלה יורד ממך, כאילו אבן ירדה לך מהלב. ואתה... נכון. כשאתה, אני מדמיין את זה כמו צירים, רעש של צירים של רכבת, שהיא חורקת, ככה אני מדמיין את ההתנגדות הזו, אני גם מרגיש אותה בתוך הגוף. ואז הרכבת מפסיקה לחרוק, וזה קורה בזוגיות, זה קורה בכסף, ברגע, זה קורה ברגע, בהוויה. זה קורה עם המשפחות, באמת, זה קורה בהכול. בהוויה, זה פשוט משתנה. ברגע שנכנסים להוויה, לאותנטיות, הכול משתנה, זה קשה. אני לא, לא אומרת, גם הראש שלי הולך לעתיד, יותר לעתיד מאשר לעבר, אני חייבת לומר. פרקטית זה אומר בפועל, מה שאנחנו עושים כדי להגיע לגורל, מה שנקרא. זה... כדי לקבוע גורל. שנייה. תקומו בבוקר, תעשו מדיטציה. במשך היום תעשו לכם הרבה מטה-קוגניציה. תשאלו לגבי האנשים שיש לכם במציאות, תהפכו את המציאות, תשתדלו לעשות את זה כל הזמן, וגם אם אתם מנסים משהו שלא עבד לכם, תשאלו את עצמכם, האם באמת אני יכול לעשות את זה למשך זמן? זה מעניין אותי? אם אני מחר מקבל חצי מיליארד דולר לתוך החשבון בנק, האם אני ממשיך לעשות את זה? במידה והתשובה היא לא, תעופו מהמקום הזה, תעשו משהו אחר כי כשאנחנו לא נמצאים במקום הכי אותנטי שלנו, אנחנו סובלים. זה נקרא סבל. אז או שאנחנו בסבל, או שאנחנו בהשראה. או שאנחנו בכאב, בבושה. ואף אחד לא אמר שבאנו גם לפה לאכול תותים וללקק לא. דבש. שהעולם הזה אמור להיות... עם גורלות אכזריים, כי זה מה שהעולם הזה, העולם הזה הוא משחק ריאליטי מטרולל של ישויות, שזה אנחנו, בהסתרה הגבוהות, שמשחקות משחק כאן, ובסך הכל חווות חוויה רגעית שנראית לנו מאוד אמיתית. אנחנו חיים בגן עדן וחווים חוויה של גיהנום, של אילוז'ן מטורף, ולכן גם אנחנו חווים את הקיצון, לכן יש דברים כל כך רעים, כי זה לא באמת אמיתי. זה אמיתי מבחינת הרגש שלנו כבני אדם והפיזיות שלנו, אבל כשאנחנו מתים וזה נגמר, אנחנו מסתכלים ואומרים, מה, זהו, נגמר? לא הספקתי אבל להגיד או לעשות או לנסות לעשות משהו, אני רוצה עוד פעם. ואז נכנסים שוב. ואחת המסקנות שלי היו מגלגולים אחרים שאני זוכרת ומחוויות אחרות שלי. זה שכשאני אסתכל על החיים, כי כולם מסתכלים על החיים בסופם רואים את כל ההקלטה של מה הם חוו, ואז יש איזושהי החלטה האם, לאן רוצים להמשיך מפה, זה גן העדן שלנו, לדעת לאן אנחנו רוצים להמשיך. ואחת המסקנות שלי היו שאני צריכה להסתכל על החיים, זה, זה, זה מה שאני אעשה, אני אסתכל על החיים ואני אגיד תודה רבה. אלה היו הכלים שהיו לי, אני מאוד שלמה עם עצמי, זה מה, זה מה שידעתי הכי טוב, גם אם עשיתי דברים רעים, אלה היו הכלים שלי, זה מה שידעתי הכי טוב, אני סולחת לעצמי ולא בתפיסה של חטא ועונש, ולכן אני יכולה להשתחרר ולחזור הביתה. אני מציעה לכל אחד מכם לשמוע את המילים שלי. ואתם תשמעו אותם כשאתם תמותו, או זה ירוץ כסרט. אני מקווה שהצלחתי לעורר פה הרבה נשמות שיעזבו את העולם ולא יחזרו לפה כדי לחוות עוד פעם טרלול, אלא יחבו משהו גבוה יותר. אז אם אהבתם, נו נו לייק. רוני לקח נשימה, ראיתם? <laughs> זה היה ארוך. שתפו לחברים, כן. ותשאלו אותנו שאלות, ותגובות. אנחנו אוהבים אתכם. ביי. ביי ביי.